אני לא רואה פה מקום לקאברים במצב הזה. חזון הכי רחוק, חזון הזה כבר לא יכול להיות מוכן. הבן אדם זרק רימון על צוות. אמנם כי כולם, עוד 90% מהשחקנים כן נמצאים בתוך הביקדו. מי נדעי כמה לא קורה שם? איך קורה מקבל את הירי הזה מיוט? וואו. ארקי, נלחמים מול אור. והנה סמרטוט נכנס בקפיצה, מצליח להפיץ שחקן אחד, לא קולט את השחקן מימין שלו, ומכין אותו לנור. העירי של קולט, לא טוב, שינוי מיקום מעולה, פיצוץ של הרכב, נביא לו קצת חיים, והנה הרימון הזה, טים ארקי בחוץ, על ידי טים אור. עכשיו... זרזה, לימון עבר ליאנה, זה לא פוגע, אבל זה מפיל את יוסף, יוסף נופל מאחורה, לא בדיוק ראיתי מה קרה פה. מאחורה, יוסף נופל מאחורה. ופנש, ופינוש עם הרימון. ויוסף מוגנף. עם ה-UMP, ה-UMP יוצא. הנה הם מקבלים ירי גם מוואדה פריק ו... דימוץ אחד! עכשיו הנה הריליה לרו! SMS בחוץ על ידי טים הור פבוק. יש נס, מה קורה? והנה עכשיו יקבל את הנוק באגב. והנה הוא בלובי, חליל, נקודה כחיב מאוד. איזה קליטה טובה של פראבוי, נותן שם את הירי, לא מצליח להפיל. נו, ויקטור עם שני שחקנים בלבד, אוי זה רימון! איזה הריגה טובה שם, נו, ויקטור הזאת. ועושה את החוכמה. ונראה שהוא עושה את הדריסה הזאת, ונוצא פעם מקבל את ה...